אני מתכבד להזמין שנית זרקה, מדריך הקבוצה, מסלמן. ערב טוב. חשוב להתחיל בסיפור ההיכרות האישי שלי עם המכינה במיוחד מצוות גיל. הגעתי כנער שביקש להתנדב ולהיות חלק מהעשייה של הנוער בשכונה. עזרתי בטקסים, בטיולים. כך ניסיתי לתרום ככל שיכולתי בכל פעם ובפעם. במחזור ב' כבר ראיתי עצמי חניך, כאשר במהלך השנה הפכנו להיות צוות גיל, בעקבות נפילתו של גיל בקרב. בהתחלה לא הבנתי מי זה היה גיל שכולם מדברים עליו, ובכל אימון מספרים עוד קצת ועוד קצת על גיל. ואז החלטתי שבהפסקות האימון נמצא לי מקום שקט לשבת ואקרא בספר המאגד את המכתבים שכתבו חבריו לצוות. ככל שהעמקתי במכתבים, נגע בפניי גיבור של העולם וחיוך של מלכים. כן, ממש כמו בשיר. במחזור הנוכחי, מחזור ג' כבר זכיתי להיות מדריך הקבוצה. אבל לפני שנכנסתי לתפקיד, האמנתי כי לפני שתהיה לי הזכות לחנך לאורו של ילד ולערכיו, עליי לחיות בעצמי את השמחה והחיוך לכל אדם. במהלך השנה האחרונה, נעשה לעוד מספר קיים להכיר אותך לקברו של יד, שם גם הכרתי את משפחת גדעון היקרה והכוחות שלה, ובעיקר הכרתי אימא שלעולם לא מבטלת. מבחינה אישית, עברתי בשנה הזאת חוויות לא קלות, שבהן הייתי בכמה וכמה עמדות ועמדתי בפני אתגרים רבים. אבל בכל פעם שהייתה לי מחשבה לוותר, עמד מנגד עיני חבר שלא זכיתי להכיר, וכאילו לחשתי בחצי פקודה, חצי המלצה, חייך המון, כי חיוך ושמחה, ושמחה היא כוח להמשיך הלאה. ליאל, הפכת לי כחבר ולאח, אומנם לא הכרנו, אבל זו ההזדמנות לבקש ממך, שתן לנו את הכוחות להמשיך את דרכך ומתותיך. ובזכותך להפיץ בכל הארץ שבעבורה נלחמת, ובקרב על הגנתה, נפל. תודה לך על הדרך המפורט שבה חיית, מבטיחים להמשיך אותה בכל רגע ובכל מקום. מבטיח שנשתדל לנסות להיות עם ישראל היפה, תוך כדי הפצת דין פעולות חינם לצופית.